וקנין במסיבת עיתונאים בלשכת ראש העיר. בני וקנין, אני לא מאמין לו. בני, אני זוכר שהיה מסיבת עיתונאים לפני שנה, בדיוק. לפני שנה בדיוק, אותו נושא, היה כדורגל עם הזאגי, היה את קרמים, היה את אגמים והשוק ואזור הפיתוח בברניה. כל שנה אותו מסיבת עיתונאים, כל שנה יש תשובות טובות, אבל תכלס אין תוצאות. כל שנה אני זוכר, נעביר לך את המסיבת עיתונאים מוקלטת, אותו דבר, אותו שאלות, אותו תשובות, עוד פעם חוזר חלילה. יש כאן בעיה, אני לא יודע, או שאני לא... אתה מייצר את הבעיה. לא. תביא לי מה היה... אותו דבר, היה הזאגי עם הכדורגל או כדורסל, אותו דבר על התנהגות. רק שנייה, לא. אם הזאגי לא יוצר על תגבות, לא, היה את העניין של הקרמים, לא, היה את העניין של הקרמים. מה הבעיה שלך? בשנים רבות, כל הזמן דיברנו ולא ביצענו. אני לא מאמין.